מי? לא תאמינו מה הם אומרים עליו. הוא חבר הקבינט הרציני ביותר שלהם. אם יש מי ללמוד ממנו בממשלת ישראל ובקבינט הביטחוני, זה אריה דרעי. אריה הוא לא רק חבר, הוא עושה דברים חשובים מאוד, זה אני אומר לכם, לביטחון ישראל בפורומים שאני לא יכול לפרט, אבל לצפות תמיד שקולה ונבונה. ואחרים.